נגיד את זה ככה, הדבר שאנחנו לא עושים כחילונים, וחשוב שנעשה, זה במינימום שבמינימום, לפנות זמן בתוך החיים, שהוא לא מלא בשטויות שאנחנו מתעסקים בהם בחיי היום-יום שלנו. ואם תשימו לב, לכל הדתות יש ימי שבת, ימים קדושים בשבוע, יש מדיטציה, שזה זמן שאתה מפנה לך בתוך היום כדי לשבת ולא להתעסק בשטויות. יש לך חגים, יש לך המון דברים. וזה משהו שאם אני מסתכל על החברים החילונים שלי לגמרי, שהם לא רוחניים בכלל, בשום שלב הם לא עוצרים את השטויות. ובסופו של דבר, החיים היומיומיים הם ברובם מורכבים היום משטויות שבעוד שנה כבר לא תזכור. ואתה כל כך אובססיבי לגביהם היום, ואתה כל כך מודאג מה שיקרה בעבודה, ומהבחורה שאתה יוצא איתה, ודברים חשובים. זה לא אומר שאי אפשר לדאוג להם רוב הזמן. אבל אם אתה לעולם לא לוקח הפסקה ומסתכל על זה, עוצר את זה, ונותן למשהו יותר אוניברסלי לעלות, הוא לא חייב להיות שום דבר ספציפי, אלא משהו שמתוכך עולה, שהוא לא הדברים האלה, אז אתה מבזבז את החיים. אז אפילו אם זה, אני התחלתי, התרגיל הראשון שעשיתי, שבעצם הוביל אותי לכל המהלך הזה, עשיתי לעצמי שבת חילונית, שהיא מאוד דומה, אגב, דיברתי על זה עם אנשים דתיים, ואמרו, וואי, זה ממש רוח השבת האמיתית, היהודית. אני לא ממש ידעתי את זה, אבל בימי שבת, עשיתי לי יום שבו אני לא עושה שום דבר שלא נעשה לשם עצמו. זה היה החוק שלי. אז לא הייתי יכול לכתוב, לא הייתי יכול לקרוא אלא לשם הנאה, לא יכלתי לעבוד. אם הייתי יוצא לדייטים, לא יכלתי לצאת לדייטים שלא היו בוודאות משהו שרציתי שיקרו. זאת אומרת, זה לא היה דייטים ראשונים, לא היה יכול להיות דייט ראשון או שני. זה היה צריך להיות, אם אני ממש רוצה לפגוש את הבן אדם הזה, אז אפשר. ומה שבסופו של דבר עשיתי רוב הזמן בימי שבת האלה, וזה נמשך ככה איזה שנה, שנתיים. הייתי בסוף קורא ספרים בפארק, ורק את הספרים שבאמת רציתי לקרוא. שהם בכלל לא היו ברשימה שלי קודם, כי לא היה לי זמן אליהם. והייתי אוכל במסעדות חדשות, והיום הזה פשוט התמלא במחשבות על החיים בסופו של דבר, ולאן הם הולכים. ובעקבות היום הזה שיניתי את הקריירה שלי. והתפטרתי מהעבודה, וחזרתי לארץ. ונרשמתי לתואר שני למדעי הדתות. אבל פשוט, האקט הפשוט הזה, לפנות את הזמן, לפנות לך זמן קבוע שבו אתה מפסיק את השטויות. לזמן, אפילו אם זה רבע שעה ביום. נכון, טקסיות זה דרך נהדרת שבה הדתות מצליחות לסחוף אנשים ובעצם לתמוך בהם לאורך כל השנה בצורה חוזרת. וזה משהו שחילונים לא מכירים ולא יודעים ומאוד צריכים. אם אתה מסתכל על זאת אומרת, כמה כאוס יש בחיים של האדם הבודד, ותחשוב עוד, תקצין את זה עוד, נניח שלא היו חגים בכלל, נניח שלא היו שבתות, לא היו כאילו, תקצין את זה עוד, זה כאוס טוטלי וזה מאוד לא מספק. זאת אומרת, אנחנו לא ביחד יצרנו איזושהי מסגרת שמאפשרת לנו להתחבר לדברים היותר, לצרכים היותר רוחניים שלנו, הפחות יומיומיים, ואנחנו נתחיל לעבוד גם בסופי שבוע, ולא יהיה לנו שום תאריכי ציון, וכל השנה פשוט תתחיל לראות אותו דבר, ונראה טלוויזיה, וכאילו החגים שלנו אולי יהיה, או יצאה סדרה חדשה, יצא פרק חדש, אבל זה כבר מרוקן מתוכן.